שלום לכם, צופים יקרים, בהם אנחנו בעוד פרק בשרת היי פיקסל. איתי כאן גיא ועידו. מה קורה גיא? מה קורה עידו? בסדר. אנחנו בסליום. בא לי להגיד זה טוסיק, זה בסדר? באתם אמרו לקחת קריפר טיימר או טקסיקולוגיס? רגע, טקסיקולוגיס. עוד הודעה שיש לנו לערוץ, נרשמנו לשרת טימספיק גיימיקס. גיימיקס. ה-IP יהיה בדיסקריפשן. שנייה, תן להסביר מה זה. קיבלנו חדר, תוכלו להיכנס, לדבר איתנו, לשחק איתנו, ואולי אפילו לצלם איתנו. מוכחה, כמו חצנו. אוקיי, יאללה. ויאללה, לראות אותנו משחקים. שיט עוד ילד הולך לשם. לא, קחו לי את הסטון סורד, לא משנה, יש לי סטון סורד חדשה. כי אני תמיד רוצה סטון סורד, אבל מתי שאני מקבל את הקיט, אני אביא לך. מי הכי קרוב אליי? קח גיא. קח את הסטון סורד! טוב, לא רוצה, לא צריך. טוב, קח. יש לי סטון סורד. ידעתי, אתה תמיד מוצא, אתה כל משחק מוצא. כן, רציני כל משחק מוצא סטון. מה אני אעשה? לא בעיה שלי שאני פרו. מה, אתה לא פרו, אתה מזליסט. כאילו, אני פרו. מי נשרף בלאבא? גיא, זה אתה? כן. פרו? כאילו, כן. זה אתה? וואי, איך ברדתי? מה, מי פוחד מדינוזאור? רבים שם! אני מצטרף. אני יכול גם, תודה. אתה פעלה בה, יו, לא נמאס להם. shut the fuck up, ניגה. יפי, חצי. תזהר לא למות לנו, אני אנסה. אימאלי, לא להרוג אותי, יש! אני מת עוד שנייה. יו, שתו כבר, אתה צורך כמו בחורה. גיא, מה? אוקיי, יש לך סטון סורד. גיא. קח. אני אשמח אם תחפו עליי. נשמח אם תגיע ל... בדיוק. נשמח אם תגיע לסקאר. מה אתה זורק דברים כאלה טובים? מה זה דפוק? אני זרקתי אותם לך. מישהו זרק פה לג? הלו, תפסיק, כמה אתה זורק אתה? אני זורק לך את כל הזמן שלי, למה? מה? איפה עסקת את החרא האלה? תסתכל איזה פה אני. יש לך צ'מפיון להביא לי? לא, אבל יש לי בשבילך כובע וזה. תנו קאבר, אני משפר. תנו קאבר. מי רוצה כובע? מי שיגיד אני? אני. אתה לקחת את כל... טוב, קודם כל קח חולצה, גיא. גיא, יש לי כובע להביא לך. אז אל תזרוק את הכובע, אידיוט. מה, איירון? סבבה. אני מעיף את גיא. לא סתם. אימא'לה, אני עוד שנייה נפלתי, אתם רואים מה אתם עושים לי? אני יכול לשים את הכלבים החמודים שלי? הם לא יפשו. לא, הם ירביצו לנו, לא, רק אם תרביצו לי הם יגיעו בכם. אז אל תרביצו לי. רגע, מה, לקחת את זה? לא, הרגתי מישהו. מה זה גירה הצטיר? יש פה עוד זיתים. כמה כלבים יש לך? מישהו מתצפת עלינו, אני לא יודע מאיפה. קח גיא, אם אתה רוצה להכין, למה אתה לא פונה לדוכן התפוחים שלי? טוב, אני אומר לכם, באמת. גיא, תבדקו מאיפה מתצפתים עלינו, אמר החלטים. שם. הנה, ואני צדקתי. פאק. איפה הם? הנה הוא מאחורי ההר. פגעתי בו. ראית את הפגיעה עם החץ? כן, ראיתי. וואי, איזה פרוידה. שימות! אמא לי, אבל עכשיו יש לו כלבים. של מי? שלך. מה איתם? נפלתי. באמת? מה? רק הפעם. אוי, אני לבל 2. טוסיק. מי אמר את זה? טוב, שתקל אותי, מה?
מה? טוב, קח, נו. טוב, יאללה, בגלל שאני פרו, אז קח את הצ'ספליט שלי ותביא לי את שלך. עם פרוטקשן אחד, תיזהר עליה. פרייר. אני כל כך פרייר. מה? לא, קטע פתאום! גבים להתקפה! חזר. אימון! איפה אתה? מה אתה לא? מה? לא! לא ראיתי אותך! לא רוצה! לא! ווינר! לא, חשבתי שנפלת בגלל הנוקבק שלי. טוב, עוד משחק? לא יודע מה שבא לכם. גיא לא פה אבל, זה... לעזאזל איתך, לעזאזל פשוט. חשבת... השופט מכור. טוב, נראה לי נסיים בינתיים עכשיו את הפרק. יאללה, טוב, יאללה, ביי חברים, תהנו. לייק וסאב, להתראות בפרק הבא. יאללה ביי.